השפע של הטבע מספק לנו את כל המרכיבים הדרושים לנו כדי להגיע לבריאות טובה ולשמר אותה לאורך זמן. ויטמינים, מינרלים, חלבונים וחומצות אמינו, כל אלה זמינים לנו בעולם החי והצומח הסובב אותנו. למרבה הצער, מסיבות רבות ומגוונות, רבים מאיתנו אינם יכולים ליהנות מהשפע של הטבע. אנו עסוקים מדי בחיינו מכדי לדאוג לכך שנקבל את כל המזונות להם אנו זקוקים לבריאות טובה, או שמזונות טריים וטבעיים פשוט אינם נמצאים בהישג ידינו. אפילו כאשר יש לנו זמן וגישה למזונות הנכונים, לרבים מאיתנו פשוט אין כוח לאכול את כל המזונות החיוניים לתזונה בריאה ומזינה כראוי. Forever Living Products פיתחה קו מוצרים שלם של תוספי תזונה. ביחד הם כוללים את כל האלמנטים החיוניים שיכולנו לקבל אילו אכלנו את כל המגוון הרחב של המזונות הבריאים. במקום שתצטרכו לטרוח, לחפש ולהכין את כל המזונות האלה בעצמכם, FLP מעניקה לכם את כל יתרונותיהם בצורה נוחה וקלה לשימוש. תוספי התזונה המזינים הללו הופכים תזונה טהורה לנכונה ופשוטה. הבה נתבונן מקרוב בתוספים אלה ונלמד על התפקיד החשוב שכל אחד מהם ממלא בהשגת תזונה מאוזנת. היתרונות של ויטמין C מוכרים היטב. זהו אנטי-אוקסידנט רב עוצמה שחיוני למערכת החיסונית בכך שהוא מסייע בייצור תאי דם לבנים ותאי T. יתרונות אלו הופכים את האבזורבנט C שלנו למרכיב כה הכרחי בכל מערך תזונה. אנשים רבים לא יודעים כי ויטמין C הוא אחד מאותם ויטמינים מעטים שגופנו אינו מייצר באופן טבעי. יתר על כן, היות שזהו ויטמין שאינו מסיס בשומן, קשה לגופנו לספוג או לאחסן אותו. לכן, מרבית ויטמין ה-C שאנו צורכים עובר דרך מערכת העיכול שלנו מבלי להיספג. עובדה זאת מקשה על המשימה לספק לגוף באופן קבוע כמות מספקת של ויטמין C, אשר נדרשת לבריאות אופטימלית. פעולת אבזורבנט C מגבירה את כמות ויטמין ה-C המסופק למחזור הדם על ידי שימוש במערכת הובלה ייחודית, סובין שיבולת השועל. כל טבליה מכילה 60 מיליגרם של ויטמין C הקשורים ל-500 מיליגרם של סובין שיבולת שועל. מאחר וסובין שיבולת שועל מהווה סיב הנמס בקלות, הוא נספק בגוף לאט ובקלות יחד עם ויטמין C. אבזורבנט C מיוצר מתפוזים, פירות הדר אחרים ופפאיה, הוא מספק 100% מהכמות היומית המומלצת של ויטמין C בארצות הברית ובישראל. על ידי החיבור עם סובין שיבולת השועל, מובטח כי תקבל את התועלת המרבית מוויטמין C. אחת התוספות המעניינות ביותר שלנו למשפחת הוויטמינים של FLP היא Forever B12+ עם חומצה פולית. ויטמין B12 וחומצה פולית משחקים מספר תפקידים חשובים בתחזוקת בריאותה של מערכת הלב. תחילה, הם עוזרים בייצור ופיתוח תאי דם אדומים. הם גם מפרקים את חומצת האמינו הידועה בשם הומוציסטין. רמות גבוהות של הומוציסטין עלולות לפגוע בדפנות העורקים ולגרום להצטברות כולסטרול, דבר הגורם לחסימת עורקים ומחלות לב. ויטמין B12 עם חומצה פולית הופכים את ההומוציסטין לחומצות אמינו בלתי מזיקות, וכך עוזרים לשמור על העורקים נקיים. חומרים אלו גם מסייעים בפעילות תאי עצבים וסינתזת DNA. בנוסף, B12 עוזר לפונקציות מוח כגון זיכרון וריכוז. מחסור ב-B12 עלול לגרום לתפקוד לקוי של עצבים ומוח בדומה למחלת האלצהיימר. מוצר זה משתמש בטכנולוגיית שחרור איטי לשם ספיגה איטית ומבוקרת יותר של רכיבים פעילים, וכן להשפעה בריאה ממושכת יותר. Forever B12+, זוהי הדרך הנוחה לשמר חילוף חומרים בריא ולעזור להתגונן מפני מחלות לב. רדיקלים חופשיים הם חלקיקים כימיים פעילים מאוד, אשר מיוצרים כאשר גופנו שורף חומרים מזינים לשם הפקת אנרגיה. אם לא מטפלים בתוצרי לוואי אלה, הם עלולים לגרום לבעיות רבות האופייניות להזדקנות, כגון מחלות לב, שבץ, קמטים בעור וסרטן. רדיקלים חופשיים עלולים להצטבר בגופנו גם כתוצאה מגורמים סביבתיים ופיזיים שונים, כגון זיהום אוויר, עישון, אלכוהול, לחץ נפשי ופעילות גופנית. למרות שגופנו מייצר אנטי-אוקסידנטים טבעיים כדי להילחם ברדיקלים חופשיים, ככל שאנו מתבגרים אנו מייצרים אותם פחות ופחות, וכך מאפשרים ליותר רדיקלים חופשיים לפעול את פעולתם המזיקה בגוף. ככל שמספרם עולה, הם פוגעים בתאים וכלי דם, וכך מגבירים את הסיכון למחלה. על כן, ככל שאנו מתבגרים, חשוב מאוד להשלים את תזונתנו באנטי-אוקסידנטים.
חברת FLP שילבה יחד את שלושת האנטי-אוקסידנטים החזקים ביותר בתוסף רב עוצמה אחד, A-בטא-קר. הראשון בשילוב זה הוא ויטמין A המופק מבטא-קרוטן. בטא-קרוטן משחק תפקיד כפול במניעת מחלות, וזאת על ידי עיכוב היווצרות רדיקלים חופשיים וחיזוק המערכת החיסונית. הוויטמין הפעיל השני הוא ויטמין E. כאנטי-אוקסידנט רב עוצמה, הוא תורם לעיכוב תהליך ההזדקנות ברמה התאית, דבר ההופך אותו לחומר יעיל במניעת סרטן, מחלות לב, יתר לחץ דם ומחלת אלצהיימר. ולבסוף, A-בטא-קר מכיל אנטי-אוקסידנט שלישי המכונה סלניום. מינרל זה חיוני ליצירת אנטי-אוקסידנטים טבעיים על ידי הגוף. כמו כן, הוא עובד יד ביד עם ויטמין E ומגביר את כוחו. יחד, סלניום וויטמין E עוזרים להאט את תהליך ההזדקנות והתקשות רקמות התאים. הדבר לא רק מקטין את פגיעותו של התא למחלות, אלא אף מסייע לשמר את גמישותו ומראהו הצעיר. כדי לעזור לך להיראות צעיר יותר, הצטייד בנשק חזק במיוחד כנגד ההשפעות הפוגעות של רדיקלים חופשיים. A-בטא-קר. נשק זה הוא שילוב של 3 אנטי-אוקסידנטים חזקים בכמוסה רכה אחת. האגודה לבריאות הלב והמלחמה בסרטן האמריקאיות טוענות כי עלינו לאכול 5 עד 6 מנות פירות וירקות ביום. אך כמה מאיתנו באמת עושים זאת? לרוב האנשים מציאת זמן כדי לתכנן ולהכין תפריט תזונה הכולל 5 מנות ביום היא משימה כמעט בלתי אפשרית, וזאת למרות שרובנו יודעים שתזונה משופעת בפירות וירקות עשויה לצמצם את הסיכון ללקות במחלת לב, סרטן ומחלות רבות חמורות אחרות. במקרה הטוב, אנו מצליחים לקבל 2 מנות ביום. לגבי הילדים, הסיכוי קלוש אף יותר. מחקרים מצביעים על כך שילדים צורכים מנה אחת או פחות של פירות וירקות ביום. Forever Kids, תבליות מולטי ויטמינים למציצה, לא רק עוזרות למלא את הגירעון התזונתי הנפער כאשר איננו אוכלים די פירות וירקות, אלא גם מספקות את החומרים המזינים החיוניים ביותר של מזונות אלו כמעט במצבם המקורי. באמצעות טכניקות עיבוד מהפכניות, משמרים פירות וירקות גולמיים ומגנים על רכיביהם החיוניים. תהליך זה מאפשר ל-Forever Kids לספק לנו פיטונוטריאנטים חזקים. חומרים מזינים צמחיים וטבעיים אלו מצויים בפירות ובירקות כגון גזר, ברוקולי, תרד, כרוב, תפוחים, וחמניות, עגבניות ופירות הדר. בנוסף, Forever Kids מכיל 100% מהכמות היומית המומלצת של ויטמינים A, C, D, B1, B2, B5, B6, ניאצין, ביוטין, אבץ ונחושת, למעלה מ-75% מהכמות היומית המומלצת של ויטמין E וחומצה פולית, וכן ויטמין B12, סידן, מגנזיום ומנגן. מכלול החומרים המזינים הללו בתוספת הפיטונוטריאנטים בטעם תפוז וענבים נותן לנו את Forever Kids, דרך כיפית וקלה לכל ילד ומבוגר שהוא ילד להגיע לתזונה מאוזנת ובריאה יותר. רוב האנשים מודעים לחשיבות המינרלים בתזונתם, אך רק מעטים יודעים כי ויטמינים אינם יכולים להיספק בגוף או לתפקד ללא עזרתם של המינרלים. המינרלים מסייעים למעשה לכל התהליכים המתרחשים בגופנו, אפילו לפעילות חשיבתית. ולמרות שגופנו יכול לייצר ויטמינים מסוימים, הוא אינו יכול לייצר ולספוג אותם ללא מינרלים. תוספי מינרלים הם חלק חשוב ביותר בתזונתנו היומיומית, ולכן נייצ'רמין הוא מרכיב מפתח במערך התזונה שלנו. נייצ'רמין מציע כמויות נדיבות של מקרו-אלמנטים כגון סידן, זרחן, ברזל, מגנזיום, סלניום, כרום ועוד. סידן, מינרל חיוני בהחלט לתחזוקת שיניים ועצמות חזקות. הוא מפחית את הסיכון לשברי עצמות ומסייע במניעת אוסטיופורוזיס. זרחן, המסייע בצמיחת תאים ותיקונם ובעיבוד שומנים ועמילנים. סלניום, המסייע למנוע סוגי סרטן שונים ומפחית את הסיכון ללקות במחלות לב. נייצ'רמין מכיל גם כרום, המסייע בהטמעת האינסולין ועיבוד של סוכרים ומסייע למנוע יתר לחץ דם וסוכרת. כבסיס למינרלים אלה משתמשת FLP במשקעי קרקעית הים הטבעיים. חומר זה נוצר על ידי אלמנטים מינרליים של צמחים ושלדי בעלי חיים. נייצ'רמין עתיר בחומרים מזינים ומספק למעשה את כל האלמנטים המצויים בגוף האדם. כאשר מדובר במינרלים, צורת נטילתם לא פחות חשובה מהמינרלים עצמם. נייצ'רמין מכיל את הצורות הזמינות ביותר של מינרלים, כאשר משמעות הדבר היא שהמינרלים הגולמיים מצויים בצורה שניתנת לספיגה מהירה.
רוב תוספי התזונה המינרליים חייבים לעבור תהליך המרה בגוף לפני שיוכלו לנצל את יתרונותיהם. מערכת העיכול שלנו אינה יעילה מאוד בתהליך המרה זה, ולכן רק חלק קטן של מינרלים למעשה נספג ומנוצל בגוף. בגלל המבנה הייחודי של תבליות הנייצ'רמין, הן מספקות את המגוון העשיר של המינרלים באופן זמין, כך שגופך יוכל להפיק מהם את התועלת המרבית. הערך התזונתי הגבוה של דגים ידוע במשך למעלה מ100 שנים. חוקרי תרבויות הניזונות בעיקר מדגים מצביעים על שכיחות נמוכה במיוחד של מחלות לב, יתר לחץ דם, סוכרת וסרטן בקרב תרבויות אלו. מה יש בדגים שמביא כל כך הרבה תועלת? המפתח נעוץ בחומצות שומן בלתי רבויות המכונות אומגה 3. חומצות אלו מצויות בעיקר בדגים החיים במים עמוקים וקרים ובעלי חיים ימיים אחרים. ארגון הבריאות העולמי, ההתאחדות הרפואית והאגודה לבריאות הלב האמריקאיות מכירים בערכן של חומצות השומן אומגה 3 בהורדת רמות כולסטרול וקידום בריאות הלב הכללית. סופר אומגה 3 הוא מקור איכותי לחומצות השומן האלו בצורת כמוסה רכה. יתרה מזאת, סופר אומגה 3 משלב חומצות שומן מסוג אומגה 3 עם חומצת השומן מסוג אומגה 9 כתוספת מוכחת למלחמה בכולסטרול. אומגה 9 שלנו מופק משמן זית הנפוץ מאוד בתזונה ביוון ואיטליה ובשאר חופי הים התיכון. כמות יומית זאת של חומצות שומניות חד בלתי רבויות מסוג אומגה 9 עוזרת לתושבי אגן הים התיכון לשמור על רמות כולסטרול נמוכות במיוחד ושכיחות נמוכה של מחלות לב. שימוש בחומצות השומן אומגה 3 ואומגה 9 באופן קבוע יתרום תרומה ניצחת למאבק בגורם המוות הנפוץ ביותר כיום, מחלות לב. סופר אומגה 3 הוא תוסף תזונה שממש ייגע ללבך, תוך שהוא משלב את כל היתרונות הטבעיים, הן של הים והן של הזית, בתוסף נוח אחד. כמה פעמים שמענו את הורינו מטיפים לנו, תאכל ירקות כשהיינו קטנים. זה היה נכון אז ונכון גם היום. מומחים לתזונה מגלים היום מה שהאימהות שלנו ידעו תמיד. כשמדובר בתזונה בריאה, ירקות ירוקים נמצאים בראש הדירוג. הם עוזרים לעיכול, מורידים כולסטרול, מונעים מחלות לב ומצמצמים את הסיכון ללקות בסרטן. האגודה למלחמה בסרטן האמריקאית והאיגוד האמריקאי לבריאות הלב ממליצים לאכול 5 עד 6 מנות פירות וירקות כל יום. עשב הדגנים תוצרת FLP הופך את צריכת הכמות היומית של עשב דגנים לקלה מתמיד. עשב דגנים מכיל שעורה ירוקה צעירה, עשב חיטה, אספסת ודבש. עשבי דגנים צעירים אלה הם מקורות עשירים במיוחד של חומרים מזינים, אנטי-אוקסידנטים כגון בטא קרוטן, מינרלים, חומצות אמינו, חלבונים, אנזימים וכלורופיל. אספסת היא אחד המזונות העשירים במיוחד המכיל סידן, מגנזיום, זרחן, סלניום ואשלגן, בתוספת לכל הוויטמינים המוכרים. מחקרים מוכיחים כי מגוון עשבי הדגנים מסייע גם במניעת מחלות במערכת העיכול, יתר לחץ דם וסוגי סרטן מסוימים. אם כך, עשה לעצמך טובה וקח 2 טבליות מרוכזות של עשבי דגנים ביום. כדי להבטיח בריאות טובה יותר ואריכות חיים, זוהי הדרך הקלה והיעילה ביותר לקבל את מנת הירקות הירוקים היומית שלך. הרי לך, המגוון השלם של תוספי הוויטמינים והמינרלים מבית FLP. כל האלמנטים החיוניים לבריאות שיש לטבע להציע. הכל בצורה הנוחה והקלה לנטילה. הכל בגיבוי אחת החברות המובילות בעולם, Forever Living Products. עכשיו, לא משנה היכן אתה גר, כמה עסוק אתה או אילו מזונות אתה מעדיף לאכול, אין שום סיבה שלא תקבל את התזונה הדרושה לך כדי להיראות טוב ולהרגיש מצוין. עם תוספים טבעיים מבית FLP, תזונה בריאה היא טהורה ופשוטה. ככל שהאנשים נעשים מודעים יותר לבריאותם ולחשיבותה של תזונה מאוזנת לאיכות חייהם, ישנה קבוצה מסוימת של חומרים מזינים אשר לעתים קרובות אינה זוכה לתשומת לב ראויה, עשבי המאכל. במערב, אנו מכירים את השימוש בעשבי מאכל בעיקר כתבלינים. טעמם החזק והייחודי מזכה אותם בהערכה גבוהה כטיבולים ותוספות במגוון רחב של מזונות. אך במזרח הרחוק, לאורך כל ההיסטוריה, מצאו לעשבים מטרה חשובה יותר, רפואה.
במשך אלפי שנים, הסינים משתמשים בכוחם של עשבים כדי לאזן את הגוף או לסייע לשמר את האיזון שלו ולהגביר את כוח התנגדותו למחלות ולחץ נפשי. רק בעשורים האחרונים גילתה הרפואה המערבית את היתרונות הרבים הגלומים במסורת העשבים העשירה והתחילה להשתמש בה. חברת FLP היא בין המובילות בעולם בשילוב של תורת העשבים הסינית עם טכנולוגיות העיבוד המערביות לשם ייצור תוספים עשביים להנעת העולם כולו. הבה נתבונן כיצד כל אחד מתוספים אלו עשוי לעזור לך לאזן את תזונתך, להגביר את חוסנך בפני מחלות ולחץ נפשי ולהשיג בריאות כללית משובחת יותר. לא צריך להיות רופא כדי להבחן את אחת הבעיות החמורות והנפוצות ביותר כיום, עודף משקל. מספר משמעותי מאוד של ישראלים בוגרים נמצא כיום בדיאטה. רק מעטים מהם יצליחו להשיל מספר רב של קילוגרמים, ומעטים עוד יותר יצליחו לשמר את משקלם לטווח ארוך. החיפוש הנואש אחר פתרון הרזיה יעיל הוביל לשיטות שונות ומגוונות, ולעיתים אף מסוכנות, החל מתוספי תזונה מסוכנים דרך רישות הפה ועד לניתוחים קיצוניים בקיבה ובמעיים. לאחרונה גילו מדענים מחדש חומר מזין צמחי טבעי אשר הוכח כעוזר לשלוט בתיאבון, להגביל את אחסון השומן ולהאיץ חילוף חומרים. חומר זה הינו גרסיניה. הוא בא מקליפת פרי גרסיניה קמבוג'יה, ובמשך מאות שנים שימש תרבויות בדרום מזרח אסיה כתוסף קולינרי ובריאותי. חברת FLP רותמת את עוצמתה של הגרסיניה לתוסף התזונה Forever גרסיניה פלוס. הרכיב הפעיל ב-Forever גרסיניה פלוס הוא חומצה הידרוקסי ציטרית, הנודעת יותר כ-HCA. חומצה זו עוזרת לגופך לטפל בשומנים שאתה צורך. אחד המכשולים המתסכלים בדיאטה הוא אי יכולתו של הגוף לבצע חילוף שומנים. אם השומן שאנו צורכים אינו מעובד כראוי, הוא מאוחסן בגופנו ואנו עולים במשקל. HCA מסייעת לרזות על ידי כך שהיא מונעת מהאנזימים שבכבד לייצר שומן ולאחסן אותו בגוף. כמובן, אם אנו רוצים לרזות, אנו עדיין צריכים להפחית את כמות השומן שאנו אוכלים, אך Forever גרסיניה פלוס עוזר לנו למנוע מהשומנים שאנו כן אוכלים להצטבר סביב קו המותניים שלנו. על מנת לקבל תוצאות מרשימות יותר, מכיל המוצר Forever גרסיניה פלוס גם 3 רכיבים טבעיים נוספים, כרום פיקולינט, שמן דליל ושמן חריה. מחקרים מצביעים על כך ששילוב זה פועל יחד באפקטיביות ועוזר להוריד את לחץ הדם ורמות הכולסטרול, 2 בעיות שכיחות בהשמנת יתר. Forever גרסיניה פלוס היא חלק חשוב במערך תוספי התזונה של FLP להפחתת משקל ושמירה על בריאות. על ידי שימוש במוצר זה בשילוב עם תזונה מאוזנת ופעילות גופנית סדירה, תתחילו להבחין בצמצום מימדים ותרגישו בריאים יותר. Forever ליתיום פלוס הוא התוסף העשבי הראשון אשר משלב את יתרונות החומרים המזינים הצמחיים שבפרי הליתיום יחד עם התכונות האנטי-אוקסידנטיות המודרניות שבתמצית הפלבנואידית משוש קרח, זאת בכדי ליצור את התערובת המזינה המושלמת לבריאות אופטימלית. תמצית הליתיום שלנו באה מהפרי הכתום של הצמח, ליתיום ברברום, צמח שיחי הגדל בצפון אסיה. פרי זה משמש מקור לטווח רחב ביותר של פיטונוטריאנטים, רכיבים מזינים בסיסיים המצויים בצמחים. ליתיום מכיל כמויות גדולות של חומצות אמינו, בטא קרוטן, ויטמינים, פחמימות ופוליסקרידים. פרי הליתיום נמצא בשימוש במשך למעלה מ-2000 שנה, וההיסטוריה המתועדת שלו מעידה כי לפרי תכונות התורמות להאטת תהליך ההזדקנות, חיזוק המערכת החיסונית וייפוי העור. ליתיום גם מוכר כצמח מטהר, העוזר בחידוש תאים מהפנים החוצה. התמצית הפלבנואידית מוגנת הפטנט של שוש קרח, הנמצאת בליתיום פלוס, באה משורש השוש הקרח ומכילה כמה מנוגדי החמצון החזקים ביותר שנתגלו אי פעם. שורש השוש הקרח הוא אולי אחד הצמחים השימושיים ביותר ברפואה הסינית, ובעל פעולה מיטיבה מוכחת במקרים של דלקת, בעיות בתפקוד של פוחית השתן והכליות, שיעול, אסתמה והפחתת כולסטרול. חברת FLP חיברה את שני העשבים הללו, ליתיום ושוש קרח, ליצירת Forever ליתיום פלוס, מוצר מושלם לאיזון מושלם.
בעולם המהיר של היום, כולנו מחפשים דרכים לעמוד בקצב החיים המטורף שלנו. למרבה הצער, אנו בדרך כלל מחפשים במקומות הלא נכונים. קופאין, ניקוטין וסוכר מעובד הם החומרים הפופולריים ביותר בהם אנו משתמשים כדי להמריץ את כוחותינו וערנותנו. חומרים ממריצים ונגישים אלה לא רק שאינם בריאים, אלא גם שיעילותם זמנית. אחרי כל זריקת אנרגיה שהם נותנים, מגיעה קריסת אנרגיה, ואז אנו מרגישים עייפים כפליים וזקוקים לזריקת אנרגיה נוספת. חברת FLP מצאה תשובה טבעית ובריאה להגברת האנרגיה והסיבולת, שילוב של שני צמחים מדהימים מהמזרח ומהמערב. Forever Gene Chia לוקח את צמח הצ'יה מיבשת אמריקה ומשלב אותו עם הג'ינסנג מאסיה. יחד הם יוצרים תוסף מזון טבעי עתיר אנרגיה, אשר מספק לך את זריקת האנרגיה לה אתה זקוק ללא ההתמוטטות שאחרי. צ'יה מוזהב נמצא במשך מאות שנים בשימוש בקרב אינדיאנים מדרום מערב אמריקה. הם השתמשו בו כדי לשפר את הכוח והסיבולת, לעתים קרובות אכלו אותו לפני ציד או קרבות, ואף האכילו בו את סוסיהם. חברת FLP לקחה את עוצמת האנרגיה של צ'יה מוזהב צעד אחד קדימה, על ידי חיבורו לצמח רב עוצמה מהמזרח הרחוק, ג'ינסנג. מימים ימימה, ג'ינסנג משמש הן להגברת חיוניות גופנית והן מנטלית. על ידי שילוב של שני מרכיבים אלו, מהמזרח ומהמערב, השיגה Forever Living Products את אחד מתוספי התזונה היעילים ביותר בשוק. Forever Gene Chia הינו אחד מתוספי התזונה הטבעיים ועתירי האנרגיה החזקים ביותר בשוק, ומומלץ להשתמש בו על מנת להתגבר על החולשה והעייפות המאפיינים את ימיך העמוסים. כדי להגביר את הערך הקלורי הכללי, ג'ין צ'יה מכיל גם פלפלת, עשב סיני מרענן נוסף, וגם 80% של הכמות היומית המומלצת של ויטמין C. כל האלמנטים הללו קשורים יחד על ידי דבש טהור של חברת FLP, ותוספת טעם לימון בתוך תבלית לעיסה טעימה אחת. ג'ין צ'יה הוא תוסף האנרגיה האולטימטיבי. הוא מעניק לך זריקת אנרגיה לה אתה זקוק כדי לצלוח את יומך, ללא העליות והירידות הקיצוניות הבאות מסוכר או קופאין. ג'ין צ'יה הוא האמצעי המאפשר להישאר צעד אחד לפני קצב החיים המטורף. במשך כל ההיסטוריה, הטעם העשיר והתכונות הבריאותיות של השום הפכו אותו לכוכב במטבחים ברחבי העולם. חברת FLP לקחה את השום המדהים והאוניברסלי הזה ממטבחנו, ושילבה אותו עם עשב מועיל נוסף, הקורנית, כדי ליצור תוסף צמחי טבעי לחלוטין, Forever שום וקורנית. למרות שאנו מכירים את השום במשך אלפי שנים, רופאים רק לאחרונה גילו את תכונותיו הרפואיות. לצד שמן זית, שום מוזכר כיום כתורם חשוב לשכיחות נמוכה של מחלות לב וסרטן בתרבויות המזרח התיכון, בהן הוא תופס מקום משמעותי בתזונה. שום הוא אחד האנטי-אוקסידנטים החזקים ביותר שקיימים בטבע. הוא מכיל סלניום, רכיבי גופרית, ויטמין C ופלבנואידים, אשר כולם מוכחים כבעלי תכונות נוגדות סרטן חזקות במיוחד, המאפשרות לתאים להיפטר מחומרים מסרטנים. בנוסף, נמצא כי השום יעיל במניעת מחלות לב ושבץ. הוא עשוי להוריד את לחץ הדם ורמות הכולסטרול, וכן פועל כמדלל דם טבעי, אשר תורם למניעת חסימות במחזור הדם. לבד מזאת, שום גם מכיל רכיבים כגון אשלגן, זרחן, סידן וויטמין B. ואם אתה מודאג לגבי ריח הפה שלך, אתה יכול להירגע, משום ש-Forever שום וקורנית נטול כל ריח לחלוטין. כל כמוסה רכה מכילה כמות שוות ערך של 1,000 מיליגרם של שום טרי ו50 מיליגרם קורנית. כך 2 כמוסות ביום כדי ליהנות מהיתרונות המדהימים של שני עשבים עתיקי יומין אלה. Forever Ginkgo Plus הוא מזון למחשבה באופן מילולי. זהו תוסף התזונה הראשון מבית FLP, אשר תוכנן באופן ספציפי כדי לעזור לפעילות המוח ושיפור הזיכרון. ג'ינקו בילובה מכיל 2 חומרים חשובים, פלבנואידים שהם אנטי-אוקסידנטים רבי עוצמה, העוזרים להילחם בנזק הנגרם לתאים על ידי רדיקלים חופשיים, וטרפנים, הפועלים כנוגדי קרישה כדי לשפר את זרימת הדם במערכת הדם.
על ידי הגברת זרימת הדם אל המוח, הלב ואיברים אחרים, ג'ינקו עשוי לעזור לאיברים אלה לתפקד טוב יותר. הדבר נכון במיוחד לגבי המוח. עם אספקה מוגברת של חמצן, משתפרים תפקודים מנטליים וכושר הריכוז. מחקרים חדשים בדנמרק מצאו כי ג'ינקו בילובה משפר את כושר הריכוז ופעילות המוח אצל קשישים. מחקר נוסף שנערך בשוויץ מצביע על השפעתו המיטיבה של ג'ינקו על חולים הסובלים מבעיות במחזור הדם. ממצאים אלה הופכים את הג'ינקו בילובה לאחד התוספים הפופולריים ביותר באירופה הנמכרים ללא מרשם רופא. חברת FLP פיתחה את Forever Ginkgo Plus עם אחת הסמכויות המובילות בעולם בתחום עשבי המרפא. מוצר זה הוא שילוב של ג'ינקו בילובה עם 3 עשבים סיניים בעלי מוניטין, פטריית הריישי, פוטי ותותי שיסנדרה. תערובת זאת של ג'ינקו בילובה עם עשבים אלו יוצרת נוסחה סינרגטית אשר מעניקה ל-Forever Ginkgo Plus את עוצמתו הייחודית להמריץ את התהליכים המנטליים של המוח. יש רק לזכור לקחת תבלית אחת בבוקר ואחת לפני השינה, ובתוך זמן קצר תראה כמה בלתי נשכח הוא תוסף זה. Forever Ginkgo Plus זהו החומר למחשבה. כל משפחת תוספי התזונה של FLP מיועדת להשגת בריאות טובה יותר בדרך הטבעית, בין אם מדובר בהרזיה, ובין אם בהגברת עמידותך למחלות ולחץ נפשי, ובין אם בשיפור כושר החשיבה שלך. לכל מוצר תפקיד חיוני העוזר לך להיות במיטבך. במשך אלפי שנים הסינים משתמשים בעוצמה הטהורה והפשוטה של העשבים. כעת הגיע תורך לגלות את יתרונותיהם המופלאים. עשה זאת בעזרת התוספים הטבעיים של FLP.